אחד הדברים המיוחדים במרפאה הזאת היא שהיא נמנתה מתרומות, מטוב ליבם של אנשים שמבינים את הצורך במרפאה הזאת. באזור הדרום, מצב בעלי החיים פה הוא ממש קשה, ואנחנו פה כדי לתת מענה לכל בעל חיים שזקוק לעזרה. במרפאה יש הפרדה בין חתולים וכלבים, כי אנחנו מרפאה שהיא קט פרנדלי, וכדי למנוע סטרס של בעלי חיים שהם מגיעים לפה, אנחנו מעדיפים לעשות הפרדה. כ-90% מהמטופלים שלנו הם ללא בעלים, והעובדה שהם באו מהרחוב לא תמנע מהם לקבל את הטיפול הכי טוב שיש. מגיעים לפה בעלי חיים במצבים מאוד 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 קשים ומורכבים, ואנחנו מלווים אותם לאורך כל תקופת השיקום והטיפול שלהם. אנחנו מעקרים ומסרסים אלפי חתולי קהילה בכל שנה, ובכך בעצם מאפשרים להם לשרוד ברחוב. להיות חלק מתנו לחיות לחיות, זה להרגיש גאווה במימוש עצמי, בסיפוק אדיר, בידיעה שאתה מציל חיים.